אנחנו נמצאים במעגל ברון ברמת הגולן. המעגל בוצע על ידי קרן קיימת לישראל כחלק מתכנית רב שנתית של סיוע קק"ל למשק המים במדינת ישראל. אנחנו ניגשנו לפרויקט בעצם חיפוש מקורות, בעצם פיתחנו קווי מים, בריכות אגירה, בריכות שאיבה, ובין השאר מאגרי מים שמשמשים לאיגום המים בחורף ואספקה לחקלאות בקיץ. ופה חברנו לקרן קיימת שבעצם הביאו איתם גם את היכולת לממן ובעיקר את הניסיון שיש לצוות שעוסק בנושא הזה של מאגרים לטובת הפרויקט. אנחנו נמצאים במאגר חושן. מעגל חושן מצטרף ליותר מ-20 מאגרים שבוצעו על ידי קק"ל ברמת הגולן. התחלנו את המאגר ב-2019, וב-2020, לקראת סוף השנה, אנחנו מבצעים ומוסרים את המאגר למזמין שלנו, שזה אגודת מים מגולן. מאגר ישרת את החקלאים של רמת הגולן ויתן להם את המים למעשה בשעת בצורת, והחליף את מי השתייה כל כך נחוצים למשק הישראלי. כל העבודות שקק"ל מבצעת במדינת ישראל, הם נמצאים בתיאום עם רשות המים ובמסגרת התכנית רב-שנתית לסיוע למשק המים במדינת ישראל. בלי מים אין חיים. בלי מים אין אוכל. בלי מים אין חקלאות. מים זה כמו דם לגוף האדם. בגלל זה קרן קיימת יחד עם מדינת ישראל והשותפים, תורמים וארגונים אחרים מקדמת תכנון וביצוע לפרויקטים בתחום המים בכל מיני כיוונים. מאגרי מים, חיפושי מים, התפלה, מובילי מים, פרויקטים לחקלאות, השקיה ועוד ועוד ועוד. תשימו לב, 80% מהמים לחקלאות מגיע מפרויקטים האלה. מפרויקטים האלה שחלקם מומנו מהתרומות, פרויקטים האלה שקק"ל יחד עם השותפיה שתרמו לזה משאבים, השקיעו כמיליארד בשנים האחרונות. לסיכום, זכות גדולה הייתה לי לעבוד בפרויקט כזה בשיתוף קרן קיימת. השילוב של החזון, המקצועיות וההבנה שלנו במים יצר פה פרויקט ייחודי שלעוד שנים רבות ייהנו ממנו, לעוד דורות רבים ייהנו ממנו, ונקווה שהחקלאות תישמר ותדע לנצל את המים שאנחנו נדע לספק להם.